זה אמור היה להיות יום של ניצחון לנכים בישראל. 61 חברי כנסת הבטיחו להם שקצבתם תושווה לשכר המינימום. ואז נפלה הצעת החוק על חודו של קול. כתבנו אורי רווח היה בכנסת. בשעות הבוקר בביתו בדיור המוגן עוד קיווה תמיר ללזר בן 23 שהיום הזה יאיר את מזלו ושל עשרות אלפי נכים. זאת לקראת ההצבעה בכנסת שהייתה אמורה להעביר חוק שיגדיל את קצבת הנכים לשכר המינימום. זה הגיע למצב שאני בחורף, אם אני יודע שאני אקפא מקור, אני לא יכול לחלום על להפעיל חימום. חימום זה חלום שאני לא יכול לממש אותו. אם אני אפעיל חימום, מאיפה יהיה כסף לאוכל? תמיר פגוע נפש עומד מאחורי הסטטיסטיקה היבשה. 187,000 נכים המתקיימים מקצבת הביטוח הלאומי בסך 2,348 שקלים בחודש, 50% משכר המינימום. אנחנו לא יכולים לחיות עם קצבת רעב של 2,342 שקל, וכל 28 לחשוב מה לקנות היום, אוכל, תרופות, לוותר על א' בשביל לקנות ב'. די, דחילק, אנחנו רוצים לחיות בכבוד במדינה, רוצים לחיות כמו כולם. נכים הם לא סוג ב'. יאללה, כולם מתחיל לרוץ עכשיו, מה? חבר הכנסת אילן גילאון מיוזמי החוק היה מצויד בחתימות של 61 חברי כנסת בעד, והסתמך עד הרגע האחרון על שר האוצר, כחלון. ברור לי לגמרי ששר האוצר יתמוך בזה, אם לא אני אשתגע. באמת. עכשיו, אני אומר להם, put the money where mouth is, איפה ששמתם את הפה, שימו עכשיו את הכסף, זה התכלס. אין קיום ב-2,340 שקלים בחודש, לא קיימים. זמן קצר לפני ההצבעה הפגינו הנכים ובהם תמיר מול הכנסת להשמיע וללחוץ על הח"כים להזדהות עם מאבקם ולהצביע בעבורם. מי שצריך להתבייש פה זה מדינת ישראל. מדינה שעוד דואגת לחלשיה ולזקניה, אין לה שום זכות קיום. איפה אתה, כחלון? הבטחת לנו הבטחות, כחלון! אבל בכנסת למרות התקווה הגדולה ספגו הנכים מפח נפש קשה. הצעת החוק בעד הגדלת קצבת הנכים נפלה על חודו של קול. 44 בעד ההצעה, 45 נגד ההצעה. חבר הכנסת גילאון, שרת המשפטים. אנחנו פשוט נלחם בדם שלנו, אנחנו נחסום את כל הרחובות במדינה, אנחנו נגיע לכל מקום, אנחנו לא נוותר, כי זאת מלחמת קיום.